אז מי שיש לו ספר, עמוד 29, ומי שלא יכול לראות פה את הפסקה, והיא פסקת המשך שקשורה לכל הפרק הזה. אנחנו ראינו בפסקה הקודמת את התדרים של הנשמה, נכון? הנשמה היא גם כן, יש לה תביעות, והיא מדברת, היא כל הזמן חיה, נושמת, בועטת בתוכנו, רק יש לנו בעיה שאת התביעות של הגוף אנחנו ישר מזהים, הגוף רעב, הגוף עייף, אז אנחנו ישר שומעים את התדר של התביעה הגופנית, של הנפש, גם אנחנו יכולים לשמוע, לראות שבן אדם עכשיו עצוב או שהוא שמח, נכון? זה תביעות של הנפש, אז אנחנו יכולים להיות ערניים אליהם. עכשיו מה שאנחנו נוגעים זה הנושא של התביעות של הנשמה, שגם היא יש לה תביעות משלה, גם היא יש לה רצונות משלה, גם היא מדברת איתנו, גם היא יש לה חיים משלה, והיא נמצאת בתוכנו, רק היכולת שלנו לקלוט את התדרים הנשמתיים הם קצת יותר מורכבים, זה יותר מעודן לשמוע את זה, ולכן אנחנו צריכים לפתח איזה חוש שמיעה יותר מדויק לשמוע את תביעות הנשמה, מה הנשמה מדברת אליהם. זה הנושא של הפסקה הקודמת והפסקה הזאת שנראה עכשיו, וגם אני רוצה להספיק לסגור את המהלך הזה עם הפסקה הבאה, כדי שיהיה לנו תמונה אחת כוללת על הנושא הזה של התדרים שהנשמה מדברת איתנו. אז זה הקדמה להבין איפה אנחנו נמצאים. אז בואו נראה את הפסקה של היום, נקרא אותה עכשיו בבת אחת, ואחר כך נסביר אותה, היא פסקה מאוד פשוטה. מה מאוד ראוי להיות עומד על המשמר המחשבתי והציורי? לקלוט כל רעיון תקף בהיוולדו במחבואי הנפש, לשמור את צעדיו מראשית יציאתו מתוך התעלומה הכמוסה אל אור ההתגלות, ולרשום את כל הרשימות שמרגישים בשימת לב בכל אורחות הפיתוח שלו. אז מה הוא מדבר פה? שימו לב, שמי שיש לו ספר ומי שלא יכול גם לסמן בעיפרון, שימו לב שיש פה ארבעה שלבים. קודם כל הוא נותן לנו עצה, מה מאוד ראוי להיות עומד על המשמר המחשבתי והציורי? פסיק. אז המשימה הראשונה היא להיות עומד על המשמר, כלומר שים לב, תפקס את האוזן, לשמוע את התדר הנשמתי, מה הנשמה עכשיו מדברת איתך, מה היא רוצה ממך, מה היא עכשיו צועקת או בוכה. אז זה הדבר הראשון, להיות עומד, הייתי מסמן את הצבע על המילה עומד. עומד על המשמר המחשבתי והציורי, זאת המשימה הראשונה. עכשיו אפשר אולי צבע אחר, לעשות את המשימה הבאה. המשימה הבאה היא אחר כך היא לקלוט כל רעיון תקף בהיוולדו במחבואי הנפש, פסיק. זאת אומרת, זו הנקודה השנייה. בסדר, אז קודם כל תהיה עומד במצב של איקון כזה, ברגע שהנשמה תשדר איזשהו משהו, מיד תוכל לתפוס אותו, תהיה במין עמדה כזאת, באיזה מין ערנות כזאת, כמו בשמירה, ערנות לקלוט איזשהו רעיון תכף בהיוולדו, מתי שהוא יוצא אי שם ממחבואי הנפש, ופה אנחנו מדברים נפש במשמעות של נשמה, ישר תקלוט אותו, תפוס אותו מהר, לפני שהוא יברח. הדבר השלישי, לשמור את צעדה מראשית יציאתו מתוך התעלומה הכמוסה אל אור ההתגלות. שמעתם? אז הוא אומר, טוב, אז אם הנשמה כל הזמן מדברת איתנו, ואנחנו פשוט לא שמים לב למה שהיא מדברת, אז זה עובר. עובר לידינו איזשהו רושם רוחני כלשהו, והנה עכשיו אני צריך כאילו לשים לב, רגע, קודם כל תשים לב שזה הולך לקרות, תזהה שזה מגיע, תקלוט אותו, אבל אז אתה צריך גם לשמור, זה הדוגש, המילה לשמור את צעדיו מראשית יציאתו מתוך התעלומה הכמוסה אל אור ההתגלות, כאילו תפוס את ההבזק הנשמתי הזה שעכשיו יוצא, ושים אותו בפוקוס, בסדר? זה ממש ממש חשוב. עכשיו הרב לא מסתפק בזה, הוא אומר, רגע, גם אחרי שזה כבר קרה, אל תשכח לעשות את הדבר הרביעי והאחרון. וזה מדהים לראות איך הרב פתאום מדבר ככה בשפה כזאת של מדריך, כן, הוא אומר, ועכשיו תרשום את זה, ולרשום את כל הרשימות שמרגישים בשימת לב, בכל אורחות הפיתוח שלו. בסדר? אז ממש הוא אומר, רגע, עמדת על המשמר, ושמת לב להיות ערני לקלוט תדרים של הנשמה, וגם כשהם יצאו מיד, תפסת אותם לשמור אותם, הוא אומר, זה לא מספיק, עכשיו גם תרשום אותם. כן, מה שנקרא אצל הרב פנקסים. בסדר? אז יש לו במגירה איזה מין פנקס כזה, ברגע שיש לו איזשהו הבזק רוחני כזה, הוא ישר מוציא את הפנקס, רושם את ההבזק הרוחני הזה. בסדר? זה מה שאנחנו מכירים אצלו, ואחר כך אצלנו אנחנו מכירים בספרים של הפנקסים השונים, כל מיני צורות כתיבה כאלה, איזה מין פירורים רוחניים כאלה, שהרב פשוט רואים, היה לו איזה הבזק כזה, הנה מה שהוא דורש מאיתנו, הוא דרש מעצמו, הוא ראה בעצמו, שככה זה עובד. הנה יש לו פנקס, ועכשיו אחרי פרק זמן, יש לו פנקס מלא בגרגירים רוחניים כאלה שעלו מתוך נשמתו.
אז עכשיו אתם שואלים את עצמכם, הרב, מה אתה מדבר? זה הרב קוק, הוא הנשמה שלו גדולה וצועקת, והיא מלאה בגרגירים כאלה שעולים כל פעם באיזה הקשרים רוחניים. אנחנו, איפה? אנחנו בקושי יכולים לשמוע את הנפש, גם כשאנחנו שומעים אותה, לא שומעים את מה באמת היא רוצה, אז אתה מדבר איתנו לשמוע על הנשמה, מה הנשמה מדברת, וגם להיות ערניים, לקלוט את זה ולשמור את זה ולרשום את זה. טוב, בסדר, בשביל זה אנחנו לומדים. כלומר, אנחנו לא אומרים שאנחנו עכשיו בכל רגע נשים לב לכל הגרגירים הנשמתיים, אבל כן נפתח איזה מין חוש, איזה מין כישרון כזה, לשים לב. לשים לב קודם כל לנשמה שנמצאת בתוכנו, וב' למה היא משדרת. בסדר? בדרך כלל, אנחנו אמרנו שמים לב רק לגוף ולנפש, עכשיו אנחנו פותחים צוהר בתוך השרירים הרוחניים שלנו, לשים לב לתדרים הנשמתיים. זאת אומרת, לא צריך לחכות לכל נדרי תפילת נעילה של יום כיפור, כדי לשמוע את הנשמה מתענגת על העולם הזה, ביום כיפור. אנחנו בכל רגע ורגע, בכל יום ויום, צריכים לשים לב, תוך כדי מצווה, תוך כדי תפילה, תוך כדי לימוד תורה, תוך כדי התעסקות סתם של יום-יום, לשים לב לתדרים הנשמתיים. אני מסכים שבמציאות המודרנית והתרבותית שאנחנו חיים, אז זה יותר מורכב לעשות את זה, כי אנחנו יותר חיים מציאות של החצנה, מציאות של מה קורה מחוץ אליי, ואני רק מגיב למציאות והריגושים שנמצאים סביבי. ואין לנו את האוזן הקרויה הנשמתית הזאת לשים לב לתדרים הנשמתיים. אבל בסדר, כשיש רק בלחם, וגם אותו אוכלים. ולכן אנחנו צריכים א', לשים לב, לזהות שיש בכלל כזה דבר, לשים לב איפה זה נמצא בתוכי, ולשים לב, כשזה מופיע בתוכי, לתת לזה את המקום ואת המשקל הראוי לו. בסדר? לא לחכות שרק משוררים וסופרים, יהיה להם את החוש הזה, הפנימי הזה, המופשט הזה, ולרשום איזה הבזקים רעיוניים כאלה ולהעלות אותם על הכתב. גם כל יהודי יש לו נשמה אלוקית שהיא משדרת ומוציאה ממנו גרגירים רוחניים כאלה במהלך היום. אז זאת הפסקה השנייה, עוד פעם, אחרי שראינו את הפסקה הקודמת שדיברה על התביעות של הנשמה, ושמה גם כן, אני מזכיר לכם, יש כוח בנשמה להשכיל השכלות של אמת מקרבה פנימה, מעצם מקור מעיינה, זה מה שראינו בשבוע שעבר, בסדר? אז נכון, יש כוח בנשמה להשכיל השכלות, באמת מקרבה פנימה, ממקור מעיינה, השכלות גבוהות ותאורות, זה ראינו בשבוע שעבר. אז עכשיו אנחנו משלמים את זה, ומאוד ראוי לשים לב למה שראינו בשבוע שעבר, ועכשיו את ארבעת השלבים, לעמוד על המשמר, לקלוט את הסדרים האלה, לשמור אותם ולרשום אותם. בסדר? והרישום שלהם כבר יעשה את הסוף של הסגירה, שהנה היה פה איזשהו הבזק רעיוני, ועכשיו סגרתי אותו בתוכי, הנה הוא נמצא פה עכשיו חי. שאלות לגבי הפסקה הזאת. אתם לא יכולים לעשות חסד עם בן אדם זקן, רוצה לשתות מים, אז תשאלו שאלה בינתיים, שהוא יוכל לעשות הפסקה לשתות. בסדר? אז אם אין שאלות על הפסקה, אז מה שהייתי רוצה באופן חריג, בדרך כלל אנחנו לא עושים את זה, להסתכל על הביור בצד ימין של הרב יובל פרוינד שערך את הספר, כי הוא למעשה עונה פה על שאלה שאתם הייתם צריכים לשאול. זאת אומרת, אם הייתם ערניים, הייתם שואלים עכשיו, למה? זאת אומרת, למה צריך לעשות את כל המהלך הזה שהוא מדבר פה, לעמוד על המשמר, לקלוט את הרעיון, לשמור אותו ולרשום אותו? מה העניין? ופה בביור הוא נותן איזשהו כיוון של תשובה. תסתכלו בצד ימין, הוא כותב, התביעה היא שהאדם יהיה שומר הראש של עצמו. לשמור על הרעיונות הכמוסים שנולדים במוחו, שלא ייעלמו, אתם רואים הנה זו התשובה, שלא ייעלמו או יטשטשו. לוודא שהדברים לא משתנים כאשר הם יוצאים לאור מול החברה, או כאשר הם לובשים את בגדי המילים והמעשה. זאת אומרת, תשימו לב, אפילו במהלך הכי בסיסי, קודם כל שלא ייעלמו. ואחר כך שלא יטשטשו, זאת אומרת, גם אם נשארים, אבל נשארים עמומים כאלה, אז גם שזה לא יטשטש. ואחר כך הוא מדבר שלישי, גם לוודא שהדברים לא משתנים כאשר הם יוצאים לאור, מול החברה, או כאשר הם לובשים את בגדי המילים והמעשה, כשאני רוצה לעצמי לכתוב את זה, כשאני רוצה בעצמי לשדר את זה החוצה, אז שם גם זה יכול לאבד קצת מהעניין שלו, ולכן צריך לשים לב איך אתה עושה את זה בצורה כזאת, שהוא יישאר אותנטי. אותה מחשבה אמונית, אותה איזו הערה רוחנית, תישאר
מזוקקת. בסדר? ולכן הוא אומר, לרשום, האדם צריך ללמוד, לעקוב אחרי עצמו, לתאר את האופן של צמיחת הרעיונות שעולים מתוכו, לתעד את התחושות הדקות, ההבחנות העדינות, ואת ההרגשה, נכון? את ההרגשה הרגשית שנוצר סביב נושאים מסוימים, לנהל רישום שמתייחסים לתשומת הלב. הכתיבה הזו קריטית בגלל שולדה של רעיון, אינה רק ברגע ההברקה הראשונית, אלא מתמשכת בתהליך איתי, עד שאותו רעיון כמוס מתגבש לכלל תודעה ברורה ודפוס התנהגות. זאת אומרת, אז כיוון שאני רוצה שזה יהפוך להיות חי, נושם, אותו הבזק משמעתי, אז אני צריך כאילו לתת לו מקום, לתת לו מקום להופיע, שהוא יוכל לצאת אל המציאות. כתיבת המחשבות לא רק מתארת את הידוע, היא עצמה חלק מתהליך היצירה, זה ממש עכשיו מקבל את הרושם, זה מקבל לבוש, אותו הבזק משמעתי, מקבל פתאום לבוש בתוך המציאות, וזה, ואיך, על ידי זה שהכנסתי אותו לתוך מילים, לתוך תיבות, כתבתי אותו, הנה הוא התגבש לתוך רעיון במציאות. בסדר, ולכן חשוב להיות ערניים למה שהנשמה משדרת, ולתת לזה את הביטוי. שזה יוכל לצאת אל הפועל, שזה יוכל לפגוש את זה בתוך המציאות. עצם זה שכתבתי את זה, אפילו זה נשאר בתוך פנקס, במגירה, עצם זה שכתבתי את זה, כבר הלבשתי אותו באיזשהו לבוש, שהוא יוכל להופיע במציאות דרך זה. טוב. עכשיו, שאלות. אפשר דוגמה להמחשה? דוגמה למה? להמחשה. להמחשה של... שיח נשמתי, כלומר שהנשמה משדרת לנו איזשהו תדר, לזה אתה מתכוון? כן. בוא ניתן דוגמה. אם עכשיו בן אדם עומד מול הנרות המרצדים, נרות חנוכה, הוא עכשיו הדליק נרות חנוכה, או שהוא עכשיו בירך שעשה ניסים, או שהחיינו, מה הוא כאילו פותח את האוזן, מה עכשיו הנשמה חשה, מרגישה, מדברת, באותה שנייה? איזה רעיון, איזה אידאה בא לידי ביטוי, הוא פשוט מתפקס רגע, עוצר את כל הרכשים מסביבו, גם כפשוטם וגם הרכשים המטרידים את המחשבה, משתק את הכל ורק שם פיקוס, מה עכשיו אני נמצא? באיזה מקום רוחני עכשיו אני נחשף אליו? ואז הוא שומע, מה קורה עכשיו? אז נגיד, אם בן אדם בירך ביום הראשון, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, ופתאום התודעה שהוא, בעצם הוא חי פה וכאילו, וואי, חצי כוס המלאה, שהחיינו וקיימנו לזמן הזה, אני עומד פה ומדליק נרות חנוכה. פה בארץ ישראל, במדינת ישראל הריבונית וכו', לא יודע, סתם, אני זורק איזו מחשבה שיכולה לצות בעצם המילים שהחיינו, הנשמה פתאום מקבלת איזשהו מקום להופיע, והמילים שהוא אומר, פתאום מקבלות איזה בום כזה, איזה מין חוזק שזה פוגש אותו. המילים האלה זה מילים שכתובות בסידור, אבל פתאום הן שלו, בתחושות שלו, בצבע שהוא נותן למילים האלה. בסדר? הרגשות הרוחניים שהוא עכשיו מלביש על המילים האלה, בזמן שהוא עכשיו נמצא פה, בפרק הזמן הזה בהיסטוריה. סתם דוגמה של חנוכה, אבל כמובן זה יכול להיות בעוד אין סוף הקשרים. סתם בן אדם הולך ברחוב ופתאום יש לו איזה מין הערה כזאת, איזה מין מחשבה, מחשבה רוחנית כלשהי, בסדר? איזה תובנה. אז הוא אומר, רגע, אז תפוס את זה, תוציא פנקס, אפשר תרשום את התובנה הזאת. בסדר? למה? כי בעוד שנייה, כבר אם מישהו צופר לך מאחורה, שאתה חלמת ברמזור, היית עסוק באיזה משהו. אז לכן, לפני שזה בורח, קודם כל תתפוס את זה. ולכן, זה נמצא כל הזמן שם, הנשמה כל הזמן נמצאת בתוכנו, והיא כל הזמן משדרת תדרים, רק אנחנו לא מפוקסים להקשיב לתדרים הרוחניים של הנשמה. למה? כי אנחנו קודם כל מפוקסים לשים לב על התביעות של הגוף, אחר כך של הנפש, ואת הנשמה אנחנו משאירים אי שם רחוק, אנחנו פשוט לא מפוקסים לשמוע אותה, לתת לה מקום, להאזין לה. בסדר? ולכן, ברגע שנפתח את האוזן הזאת, אז פתאום הנשמה תקבל יותר מקום, אנחנו אוכל לשמוע יותר את תביעותיה של הנשמה. בסדר? לאו דווקא תביעה כמו במיתוי תביעה של הגוף, אלא גם זה תביעה, הכוונה, את הרצון של הנשמה להופיע במציאות. זאת תביעה. אם הייתם ערניים, הייתם שואלים,
רגע, אנחנו מבולבלים לגמרי מה שאמרת. איך נדע איזה תביעה, איזה דיבור הוא דיבור של הנשמה, ואיזה דיבור הוא סתם, איזה מחשבה, מחשבת טריק או מחשבת כפירה אפילו. מה, כל דבר שעולה מתוך הפנים של האישיות שלי, זה אומר שזה איזושהי מחשבה שעכשיו ירדה ישירות מהאלוקים בעצמו. למה? כי אלוקי נשמה שנדעת בי תאוריי, אז מה? אז כל דבר, כל הבזק, הוא בטח נכון, הוא אלוקי. יש לי כל מיני מחשבות, גם אם הן מחשבות רעיוניות, הן יכול להיות שהן סתם זבל, הן סתם garbage, זה סתם שטויות. מה פתאום שאני אתייחס לכל מחשבה רעיונית שלי בתור איזה מין משהו שצריך לרשום אותו, וצריך לשמוח בו, ושיש פה איזה... הרגע קיבלתי תורה מסיני, הלו, מי אתה? משה קיבל תורה מסיני, אתה יפחוש בן שלולית, כל המחשבות שלך הם סתם אבל וריק. איזה מחשבות שאתה חושב על עצמך, שהן מחשבות אלוקיות. אז לענות על השאלה הזאת, אני חושב שאנחנו צריכים לראות את הפסקה הבאה. הוא בדיוק עונה בפסקה הבאה על הדבר הזה. בואו נראה את הפסקה הזאת. הוא כותב ככה, אמת הדבר שמשהו זר הוא מעיק על הרוח, הוא מעכב את הפריחה העצמית, את חיי הנשמה מהגלות. אבל על דבר ההחלטה, מהו התוכן הזר בענייני הרוח, על זה צריך משקל גדול. כי יש אשר הדמיון העצל מחליט על הערה רוחנית, שהנפש הנדהמה הוא נתונה בכבלי שנת העצלות, אור גלבה, שהוא זר, מה שבאמת הוא פנימי ועצמי. אלא שהאופי החשוך שנקבע בה מחסרון דעת ומיעוט עבודה רוחנית, מנקר לה את כל היקר ומרומם, אבל מה שיבורר אחרי חשבון אמת וצדק, או אחרי בירור גמור על פי התורה שהוא זר, הוא באמת באמת משחית ומזהם, ובכל הוז, אז איננו מוכנים להרחיקו, ואל תקרב אל פתח ביתה. טוב, בואו נסביר את הפסקה הזאת קצת יותר לאט. אז הוא אומר ככה, ראשית פתיחה, אמת הדבר שמה שהוא זר הוא מעיק על הרוח, זאת אומרת, זה משהו שהוא תובנה כללית אצל הרב קוק שחוזר על עצמו כל הזמן, שהעולם הוא הרמוני, ולכן כל דבר צריך להופיע על מקומו ההרמוני, וכאשר הוא לא נמצא בהרמוניה שלו, אז הוא נמצא במצוקה, ואז יש תופעות לוואי, סימפטומים של משהו שהוא לא עובד נכון. זאת תובנה, תובנת יסוד אצל הרב קוק מופיע אין סוף פעמים, כל הזמן. מי שלא מבין את זה ברב קוק, לא מבין את הרב קוק. אז קודם כל, הערת פתיחה כזאת לפסקה. אמת הדבר שהוא זר, הוא מעיק על הרוח. אם בן אדם מרגיש עכשיו איזה בעסה כזאת, איזה מין תחושה, טריקנות או משהו, אז הוא ידע שהמנגנון הנשמתי שלו לא מקבל את המזון הראוי לו. בסדר? משהו חורק במערכת. הוא מעכב את הפריחה העצמית ואת חיי הנשמה מעיגלות. למה? כי עכשיו הבן אדם לא פועל ולא מזין את המנגנונים הפנימיים שלו במזון הראוי. או שהוא לא מזין את הנשמה, או שהוא לא מזין את הנפש, בכל מקרה משהו שם לא עובד נכון, הגלגלים לא מסתובבים כמו שצריך. בסדר? זה הערת פתיחה. עכשיו לעניין, אבל על דבר ההחלטה, מהו התוכן הזר בענייני הרוח? זאת אומרת, האם מה שעכשיו אני מעלה מתוכי, איזושהי מחשבה, איזושהי תובנה נשמתית, האם זה זר או לא זר? על זה צריך משקל גדול. זאת אומרת, פה באמת צריך לשים לב, לא כל איזה הערה היא באמת הערה שבאה מהזיקוק של הנשמה. אני צריך לעשות פה איזה שיקול דעת, לזה הוא קורא משקל גדול. צריך לתת איזשהו יישוב הדעת לבחון, האם מה שעכשיו עולה לי, האם הוא נכון או שהוא קליפה? גם אם הוא נכון, האם הוא מזוקק או שהוא מעורבב בכל מיני סיגים? איך אני יודע? יכול להיות נגיד איזה מחשבה מוסרית, בסדר? אז האם המחשבה המוסרית הזאת היא קרובה לכיסא הכבוד, יש בה איזה אמת אלוקית, או שהיא איזה מחשבה מוסרית שבאה מהבטן שלי, הבטן האנושית שלי. אז זה נכון או לא נכון? איך נדע? זה אומר, זה באמת דורש משקל גדול. זאת אומרת, זה צריך תשומת לב, כן? למדוד את זה בצורה נכונה. האם זה נכון או לא נכון? איזה המחשה ניתן לדבר הזה. האם... להרוג את האכבר שתפסתי במחסן שלי, כפשוטו. עכשיו שמתי שם גם רעל, אבל כששמתי מלכודת, אז שבוע שעבר, האכבר נתפס במלכודת. עכשיו, מה אני עושה עם אכבר חי בתוך המלכודת? מה אתם אומרים?
שחרר אותו, אבל במקום פתוח. שהוא לא יחזור חזרה. כן. כן. למה? לזרוק אותו לחתולים או משהו. למה לזרוק אותו במקום פתוח? כי הוא הפריע לך במקום שהוא נמצא, אבל המהות שלו לא מפריע לעולם, ליקום. אז שים אותו בשטח, שיגדל במקום פתוח. טוב, בסדר. אז יש פה איזה מין, איזה הבזק משמעתי כזה, מוסרי כזה, פה אנחנו לוקחים דוגמה מהעולם המוסרי. האם להרוג את העכבר הזה, ואם כן, אז איך להרוג אותו, לשפוך עליו מים חמים, להטביע אותו בדלי, לא יודע, כל מיני שיטות, מה עושים עם עכברים שנתפסו במלכודת. האם לשחרר אותו? ואם לשחרר אותו, אז כמובן, לשחרר אותו במקום שהוא לא יזיק ליהודי אחר. אז מה הועיל לו? אז הוא צריך לשחרר אותו, כמו שאתה אומר, מקום פתוח, שהוא לא יגיע למקום מושב של יהודים. ודי לחכימה, ברמיזה. אז כן, זה מה שעשיתי, נכון? אז שחררתי אותו בצומת, בדרך ליתיר, כשהוא יהיה רחוק מספיק מסוסיה. תבין, אבל האם זה נכון, לא נכון? איזה מחשבות כאלה שעולות מתוך העולם, כרגע בדוגמה, העולם המוסרי. אבל זה צריך משקל גדול, הוא אומר. כי יש אשר הדמיון העצל מחליט על הערה רוחנית, שהנפש הנדמה ונתונה בכבלי שנת העצלות לא הורגלה בו, שהוא זר, מה שבאמת זה לא נכון, הוא פנימי ועצמי, אלא מה קרה? שהאופי החשוך שנקבע במחזרון דעת ומיעוט עבודה רוחנית, הוא מנקר לה את כל היקר ומרומם. אז מה הוא מדבר פה? הוא אומר, תשים לב, כי זה, למה זה משקל גדול? כי לפעמים יכול להיות מצב שלפי הדמיון העצל, אנחנו מחליטים שההערה הרוחנית הזאת היא לא נכונה. הוא מרגיש שזה זר, היא מחשבה זרה, למה? כי 2000 שנה היינו בגלות, אז פתאום איזה מין מחשבה מהסוג הזה, היא נראית לנו זרה. בואו ניתן המחשה, נלך קצת אחורה בהיסטוריה. נגיד המחשבות של הרב קוק עצמו, בסדר? אז עכשיו הוא נמצא בפרק הזה של ההיסטוריה, שיש איזה פרץ לאומיות בעולם. ועמים מתגבשים ללאום, ויוצאים למלחמות, לאומיות וכדומה. אז עכשיו יושב יהודי באיזשהו מקום בגלות, הוא אומר לעצמו, על המחשבה הרוחנית הזאת של גיבוש לאומי, האם זה עזר ליהדות? או חלק מהיהדות? מה זה? זאת שאלה גדולה, ובאמת העולם היהודי רעש וגעש סביב הדבר הזה. איך להתייחס אל הציונות? למה? מה זאת הציונות? לשוב אל הארץ, איזה מין לאומיות מתפרצת כזאת. אז חלק מהיהודים יגידו, זה זר ליהדות, זה כמו כל העמים. כל העמים עכשיו יש להם איזה פרץ לאומי כזה, אז גם אנחנו עכשיו בגלל זה צריכים לעורר את הרגש הלאומי שלנו. לא, זה זר ליהדות, אנחנו צריכים לשבת ולהמשיך ללמוד תורה ולהגיד תהילים איפה שאנחנו נמצאים, עד שמלך המשיח יבוא. בסדר? זאת דוגמה שבוא נראה עכשיו את המילים שלו, נכניס את, אחרי שיש לנו את הדוגמה, המילים שלו פתאום הסתברו. הוא מסביר למה צריך זה משקל גדול, אני חוזר עוד פעם, כי יש אשר הדמיון העצל, זאת אומרת, הדמיון העצל פה במשמעות לא שהוא עצלן, אלא זה כמו עין עצלה, כיוון שהעין לא השתמשה ולא ראתה את המציאות הלאומית במשך 2000 שנה מאז הגלות, אז יש איזה דמיון עצל שמחליט על הערה רוחנית מסוימת, כמו עכשיו הדוגמה שהבאנו, שהנפש הנדמה ותונה בכבלי שנת העצלות לא הורגלה בה, היא חושבת שהוא זר, אבל באמת זה לא נכון, מה שבאמת הוא פנימי ועצמי ליהדות, הוא חלק פנימי מתוך התורה, הוא חלק עצמי של עם ישראל. אלא שמה קרה? אלא שהאופי החשוך שנקבע בה מחסרון דעת ומיעוט עבודה רוחנית, גורם לה להיות מנוכר, מנקר לה את כל היקר ומרומם. אז יש פה מציאות שצריך לשים לב, איך אני מתייחס לאותה הערה רוחנית, מתוך ידיעה שיכול להיות שהמסנן שלי, מה נכון ומה לא נכון, הוא קצת תשתבש, כי המסנן הזה, לדוגמה, בהקשר שהבאנו, של האומה, היה בגלות 2000 שנה, אז משהו בחורים של המסנן הזה נסתמו, ואנחנו חושבים שזה חלק מהפסולת, אבל אנחנו לא מבינים שזה חלק עצמי ופנימי של הקודש, שעם ישראל יחזור לעצמו, שתסתיים הגלות. אנחנו נקרא לזה גאולה ולא איזה פרץ לאומי, זה בדיוק יהיה הנקודה. אבל מה שיברר אחרי חשבון אמת וצדק, או אחרי בירור גמור על פי התורה, שהוא זר, אם באמת משהו כן יתברר שהוא זר, אחרי שבדקנו אותו במשקל ראוי,
אז באמת, אם הוא משחית ומזהם, אנחנו צריכים להילחם בו בכל עוז, אם הם מוכנים להרחיקו, ואל תקרב אל פתח ביתה. בסדר? אז בואו ניקח דוגמה אחרת בעולם ההיסטורי, הנה עכשיו אנחנו נמצאים בחנוכה. אז איך אנחנו כבני הדור ההוא היינו מגיבים לשטף התרבות היווני שעכשיו שוטף את העולם? תדמיינו את עצמכם, חוזרים במנהרת הזמן לתקופת החשמונאים. האם היינו מצטרפים לחשמונאים להילחם ביוונים, או שהיינו מתייוונים? כל אחד יעשה לעצמו את החשבון שלו, איך שהוא מכיר את עצמו וצורת החשיבה שלו וההתנהלות, בסדר? תחשבו, איפה היינו היום אם עכשיו אנחנו היינו באותו שטף מתייוון? זאת שאלה לא פשוטה. לא בטוח שאפשר לענות עליה בכזאת קלות שאנחנו היינו מצטרפים לחשמונאים. כשמסתכלים על זה היום, אז אנחנו כבר בפרספקטיבה אחורה, יכולים להיות חכמים בלילה. אבל באמת, אם היינו שם באותו זמן, ובאמת שטף התרבות כבר כמה שנים טובות שוטף אותנו, אז מתתיהו ובניו היו נראים חבורה קיצונית כזאת, שרק מסכנת אותנו, והם בכלל תקועים בעבר, ומדברים על כל מיני דברים מיושנים, של תורה ושל מצוות וכו', זה משהו לא רלוונטי בכלל. תסתכל על העולם, תראה איפה העולם נמצא היום. אלכסנדר מוקדון מה עשה לעולם, תראה איך העולם מתקדם בתרבות היוונית. בקיצור, זאת שאלה מעניינת. אז האם זה זר ליהדות, חלק מהתרבות הגוף לדוגמה? בסדר, אנחנו יכולים לדמיין את הוויכוחים בין היהודים שם, לפני פרוץ המרד, או גם תוך כדי המרד. בסדר, אז חלק יגידו, מה, זה לא סותר את היהדות, אם אנחנו נלמד חוכמות יווניות, חלק יגידו, בטח זה סותר וכו', לוויכוחים עד לב השמיים. בסדר, אז אם אנחנו נוודא שבאמת מה שאנחנו עכשיו מעבירים במסננת הוא זר, אז באמת צריך להוציא אותו. אבל קודם כל באמת שזה באמת יהיה זר. אבל אם זה כבר זר, אחרי שעשינו חשבון, על ידי שיבורר, נעשה פעולת ברירה, אחרי חשבון אמת וצדק, אני חושב שההבדל בין אמת לבין צדק, למה מה אני חושב? תגידו אתם, מה ההבדל בין אמת וצדק? יש לכם רעיון, ההבדל בין אמת לצדק? צדק אנושי, אמת, זה דבר אבסולוטי? נכון. אני גם חושב ככה. מי אמר? נתנאל. אני חושב שאתה צודק. אמת הוא אמת ושקר. זאת אומרת, זה האבסולוט. צדק זה איך הוא נראה כלפי חוץ, איך הוא מופיע מול הרמה האנושית. אז הוא צודק או לא צודק, בסדר? זה ביטוי אנושי של צודק או לא צודק. ואמת, אמת ושקר זה אמת מוחלטת, אבסולוטית. אז מה אנחנו צריכים לעשות? אבל מה שיבורר אחרי חשבון אמת, פסיק וצדק, זאת אומרת שזה גם אמת אלוקית וגם זה צדק אנושי, או אם אין לי את היכולת לעשות את הבירור הזה, אז אני אצטרך להיעזר בכלי עזר שקוראים לו... תורה. נכון. או, יש אחד שהוא ערני בשיעור. אז, או אחרי בירור גמור על פי התורה, אז אם בעזרת... הכלים האלה, אני יודע שהוא זר, אז הוא באמת משחית ומזהם, אז באמת צריך יהיה להוציא אותו. אז בכל הוז, הוז זה מין עוצמות כאלה, איננו מוכנים להרחיקו, אנחנו נרחיק אותו אפילו בעוז, בתעוזה, בעזות של קדושה, נוכל לומר, זה זר ליהדות, את זה אנחנו מרחיקים, את זה אנחנו בוררים, את זה אנחנו זורקים החוצה מהמחשבה הרוחנית שלנו. ואל תקרב אל פתח ביתה, פה הרב רומז, כן, שמה אתה... נותן לילד שק של מטבעות, והוא נותן לו ללכת אל פתח זונות, מה אתה רוצה שלא יחטא? אז הוא משתמש בביטוי הזה, אל תקרב אל פתח ביתה של הזונה. למה? כי אם תקרב אל פתח ביתה, אז כבר אתה לא תוכל לעמוד בביטוי, וגם תיכנס פנימה. אז אפילו אל תתקרב אל פתח ביתה, של המחשבה הזרה, של התרבות הזרה, שאתה פתאום הבזיקה בעולם איזו מחשבה כזאת, אז אם החלטת שהיא זרה, אז כמובן, תילחם בה ותוציא אותה החוצה. לא כל זהב, לא כל נוצץ הוא זהב, כן? זאת אומרת, לא כל מחשבה, גם אם היא נראית על פניה בקליפה מוסרית, היא גם נכונה, היא אמת וצדק, בסדר? ולכן אנחנו צריכים לעשות את כל המהלך הזה בשיקול דעת, בסדר? אז בואו רגע נתחיל לקנוס את הדברים. אנחנו מדברים... כן, בכבוד, בכל רם. רגע, להיכנס רגע נעליים, באמת אנחנו לא חנוכה, והשאלה שאלת אם היינו מתייוונים או
שהיינו קופצים ביחד עם המכבים, איך באמת מתוך הנקודה הזאת, שעושים את השקלולים, כי על פניו, אם אנחנו הולכים לפי, לפי הרב קוק, ומנסים להבין שהקדוש ברוך הוא בא לידי ביטוי בטבע, בעולם הזה, ואנחנו רואים מעצמה כמו יוון, שאנחנו יודעים שאם אנחנו הולכים נגדה, רוב הסיכויים שהיא תשמיד את כל עם ישראל, מאשר לעשות כמו ב... כמו ב... בהתחלה של הקמת המדינה, שהיה פה מחתרות, שנתנו לבריטים את התחושה שהם נצחים, ולא לבוא גלוי עם כל הכלים וללכת ראש בראש. איך אנחנו יכולים לקחת את הנקודה הזאת ולנסות באמת להבין שהם מקבים זה הנכון? כן, אם אני מבין את השאלה, אולי יש פה אולי שתי שאלות. אני... אם אני מבין את השאלה ככה על דרך הפשט שאתה שואל, זה כבר יהיה ברמה של היישום. זאת אומרת, אז האם עכשיו לצאת למערכה מלחמתית מול יוון? לא בטוח שכרגע זה היה ההקשר. זאת אומרת, ההקשר שאנחנו קודם דיברנו עליו ונתנו עליו בעיקר את הדגש, האם זה אמת או שקר? האם זה צדק או לא צדק? האם זה נכון או לא נכון? מה שאתה שואל, נדמה לי, זה השאלה הבאה. אם זה לא נכון, אז מה אני עושה עם זה בצורה הכי חכמה? איך אני גם מוביל מהלכים במציאות לאור זה? ואז אני צריך לעשות עוד שיקול דעת, איך אני מוציא את זה לאור? האם עכשיו לצאת למערכה מול יוון, זה עלות מול תועלת, זה נכון או לא נכון? אז זה כבר יותר צדדים פרקטיים של, של שיקול דעת, האם לפעול ואיך לפעול את התובנה הזאת. אבל קודם אני חושב שהדגש שלי היה יותר על התובנה. קודם כל בכלל להשקיע מאמץ במשקל צדק, האם בכלל זה זר או לא זר לנו. אחר כך, אם זה זר לנו, אז אנחנו פועלים עם זה. בואו ניתן עוד דוגמה להמחשה, לשאלה שלך ברמה הפרקטית, בתקופה אחרת בהיסטוריה. הזכרת את המחתרות, אז בואו נלך כמה שנים אחורה, ולא הרבה, המחתרות בתוך הגטאות בשואה. הכניסו את היהודים לתוך גטאות, ועשו משלוחים למחנות ריכוז וכו', והתחילו ויכוחים בתוך היהודים בגטו, האם למרוד בגרמנים בגטו או לא. והיו כאלו שאמרו, כן, ממילא הולכים להרוג את כולנו, זה רק שאלה של זמן, עד שכל הגטו יושמד, אז כבר עדיף לפחות למות בצורה ראויה ובמרד, ובאמת קמו שתי מחתרות בגטאות, לא ניכנס לכל הפרטים ההיסטוריים, שתי מחתרות שונות שנלחמו בגרמנים בתוך הגטו, והיו עבדות, וקיצור, הם הפילו גם חללים בתוך הגרמנים וכו', קיצור, זה סיפור שלם בהיסטוריה, אבל בואו נדמיין את ה... שני אחים, שאחד אומר, השתגעת עכשיו למרוד בגרמנים, זה אומר שהם ישמידו את כל הגטו תוך שנייה, איפה אנחנו יכולים מול הגרמנים האלה, והשני אח שלו אומר לו, מה פתאום, אנחנו יהודים, אנחנו צריכים להילחם על נפשנו וכו', ולמות בכבוד, ואתה יכול לדמיין שם הלילה שלם של ויכוחים ועד לב השמיים. אז זאת שאלה בהקשר של השאלה שלך, היא שאלה אולי פרקטית. אז ברור לשני האחים האלה שהגרמנים הם רשעים והם באים להרוג את היהודים. טוב, אז עכשיו מה עושים עם זה? האם לצאת למרידה או לחכות? אולי פתאום הפריץ ימות, הכלב ימות, תהיה פתאום איזה נס, משהו יקרה, המלחמה תיגמר ואנחנו לא צריכים לצאת למרד. קיצור, זה שאלות טקטיות יותר. בסדר? לא שקל להפריד בין שני המשמעויות, כלומר, קודם כל להחליט שזה זר, ואחר כך מה עושים עם זה? בסדר? זה... אני מציג את זה פה כרגע. גם שאלה שהיא פחות פרקטית, כאילו, אני אומר, אם נדבר כאילו מבחינת המהלך של הרב קוק, אני מבין, אנחנו נסים לראות דברים במקרו, לראות תהליכים גדולים, ואיך אני, כשאני נמצא בדבר הזה, אני בסוף צריך לבחור פרקטית, אבל אני מנסה להבין מה הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אעשה במצב הזה. כאילו, או לנסות, לקיים יותר מצוות כשאני במחתרת ואני כביכול מתייבר, או שאני נלחם. זה לא מובן מאליו. נכון, אני באמת אומר שצריך פה שיקול דעת. שים לב, יש שיקול דעת בשני הדברים. קודם כל, השיקול דעת שהוא דיבר עליו, שזה ברמה העקרונית. זה צריך משקל גדול, הוא קורא לזה. צריך משקל גדול, כלומר, שיקול דעת גדול לדעת האם זה זר לנו או לא זר לנו. ויש לנו גם טעות אופטית לפעמים, חלק מהדברים שנראים על פניו זרים לנו, הם באמת לא זרים לנו, בסדר? ואחר כך, אחרי שנחליט אם זה זר לנו, אז מה אנחנו עושים עם זה? פה הרב לא נכנס לרמה הפרקטית, איך לעשות, מה לעשות, כש,
הסיכויים הם לכאורה על פניו בשכל אנושי נראים קלושים. זה לא הנושא שלו בפסקה פה. בסדר? הוא רק פה בפסקה הזאת יותר נותן דגש על החלק הראשון של המהלך, של לשים לב במשקל גדול, האם זה זר לנו או לא זר לנו. והוא גם נותן לנו איזה הבחנות, איך אנחנו נוכל לדייק את המשקל הזה, האם זה זר או לא זר. כי הוא אומר, שים לב שלפעמים יכול להיות משהו שעל פניו נראה זר, אבל הוא לא באמת זר, הוא כרגע על פניו היה נראה זר בגלל שאנחנו פשוט בגלות 2000 שנה. אבל באמת הוא לא זר. אבל בסוף הוא מסיים, היה ואחרי שעשית את כל הבירור, ונעזרת אולי בתורה ובחכמיה, כדי לדעת אם הוא זר או לא זר, אז אם המסקנה הסופית היא שהוא זר, אז אתה צריך באמת להרחיק אותו. אם הוא משחית, הוא מזהם, כן, הוא משחית גם בנזק שלו, הוא גם באותו רגע מקומי, שזה אני קורא לזה משחית, וגם מזהם, זאת אומרת, יש לו השלכות ארוכות טווח להמשך, בכל עוז, אז צריכים למוכנים להרחיקו. עכשיו, איך להרחיקו ובאיזה טקטיקה, הוא לא נכנס פה עכשיו. הוא אומר רק, שים לב שאתה צריך לדאוג שבסוף המחשבה הזרה הזאת, התובנה הזרה הזאת, התפיסה הזרה הזאת, לא תיכנס לבית ישראל קודש פנימה. ולשאלה הפרקטית, זה צריך באמת שיקול דעת אחר, מה עושים עם זה אחר כך בהקשרים לדוגמאות היסטוריות שאנחנו הבאנו. בסדר, אבל אני חושב שהשלב היותר מכריע זה קודם כל בכלל לזהות האם אנחנו נמצאים, האם הדבר הזה הוא זר או לא זר, האם הוא נכון או לא נכון, האם הוא אמת או שקר. בסדר? ואנחנו נמצאים בתקופה כזאת בהיסטוריה שהדברים הם מאוד רגישים ועדינים, בגלל מה שאמרתי, שאנחנו אחרי 2000 שנות גלות. אז עדיין היכולת, התפיסה שלנו, מה זר ומה לא זר, היא קצת מטושטשת. והרב קוק בעצמו מתמודד עם הדבר הזה, והוא בעצמו עושה מהלך גדול בהיסטוריה, הוא כובש לנו כבר דרך שחלק מהדברים שעל פניו היו נראים זרים לבני דורו, הוא לוקח אותם ומזקק אותם, והוא מכניס אותם אל הקודש, כי הם באמת בקודש, הם לא צריכים להעביר אותם בחוץ פנימה. הם באמת קודש קודשים, רק בגלל שאנחנו היינו בגלות, אז פתאום זה הפך להיות משהו של גויים, כמו צבא. בסדר? צבא ומלחמה, מה פתאום? יהודי נלחם, יהודי הוא עדי נפש, הוא רק מחזיק ספרים, הוא עם הספר, הוא לא עם החרב. בסדר? והמחשבה הזאת שיהודי נלחם, זו מחשבה היא שהיא מעל כל תפיסה של יהודי לפני 100 שנה. בסדר? זה חידוש עצום שיהודי נלחם, ויהודים מתגבשים כלאום במדינה משלהם, שיש לה מערכת בריאות וכלכלה, וצריך לטפל בביוב. זה כאילו לא, זה פשוט רחוק. מחשבה זרה ומוזרה לנו כיהודים, לכאורה. בסדר? כי המחשבה הטבעית היא אחרי 2000 שנים שיהודי נמצא בבית כנסת. מה זאת אומרת? המקום של יהודי זה בבית כנסת. בסדר? חלק מהם ימשיכו כל היום להיות בבית כנסת, וחלק יהיו בבית כנסת ואחר כך ילכו לעבודה, להתפרנס באיזה משהו. אבל זאת המחשבה. אז זה הדגש של הרב פה בפסקה הזאת. ופחות לשיקולים טקטיים, מה עושים עם זה אחר כך במקרה של סיכוי וסיכון, כמו אצל החשמונאים, או כמו אצל מרד הגטאות, או כמו המחתרות בקום המדינה, להילחם בבריטים, לא להילחם בבריטים, וכו'. בסדר, יובל? שאלות? אז אני חושב שהמהלך הזה שעכשיו סיימנו פה, הוא ממש ממש קשור לחנוכה, נכון? כי זה ממש הנושא המרכזי שצריך להיות לנו במהלך הימים האלה, לראות איפה אנחנו מול כל התרבות. מה זה למעשה כל הנושא של חנוכה? מלחמת תרבות של המתייוונים, מול המכבים, ואיפה אנחנו בתוך המהלך הזה. אז היום, לא יודע, לטוב או למוטב, אז זה לא מערכה כזאת של בוא לפה ותשתחווה, או שאתה משתחווה לפסל במודיעין, או שאנחנו הורגים אותך. למרות שבסוגריים, לא לציטוט, אני חושב שזה לא רחוק משם, אני מקווה שלא, אבל אנרגיות הן אנרגיות מאוד שליליות ואמוציונליות באופן חריג וקיצוני, והולך ומחריף, ואפילו בימים האלה שאנחנו נמצאים בהם. אז אני חושב שהחג הכי אקטואלי לנו, כרגע, זה חנוכה, מבין כל החגים. בסדר? אתם מסכימים איתי עם הניתוח הזה? זאת אומרת, עכשיו אנחנו נמצאים בחנוכה, אבל תחשבו שכל השנה,
גם שנה שעברה וגם השנה הבאה, חנוכה ממשיך להיות המסר של חנוכה, של המלחמה התרבותית, מה זה יהודים ומה זה יהדות, היא המלחמה האמיתית, היא הנושא כרגע המרכזי, ואנחנו איזה חיילים קטנים, פיונים כאלה בתוך המערכה הענקית הזאת, ואנחנו רואים את הניצוצות שלה בכל מיני מהלכים פוליטיים ותקשורתיים כאלו ואחרים. אבל המלחמה היא מלחמת תרבות, אז חנוכה היא החג הכי אקטואלי לדורות שאנחנו נמצאים בהם. מסכימים איתי עם הניתוח הזה? כן. אז זה אומר שאנחנו צריכים למצוא, אם ככה, את הפח שמן הקטן בתוכנו, שהוא מזוקק, שממנו אפשר יהיה להעיר את כל שאר המחשבות ומעשים במהלך החיים. ואולי במקרים מסוימים גם למצוא את המתתיהו הקטן בתוכנו, שהוא מסוגל לקום ולהתמרד כנגד איזו מחשבה זרה שנכנסת לנו כתרבות מערבית. בסדר? ולדעת להילחם בה, כשנזהה שהיא באמת זרה. בסדר? אז אנחנו צריכים גם פח שמן קטן וגם מתתיהו. שני השילובים של שני הדברים האלה ביחד, זה שני הכלים במערכה התרבותית שאנחנו מעריכים שהיא תמשיך ותלווה אותנו גם בשנים הבאות. זאת אומרת, חנוכה ימשיך להיות החג הכי אקטואלי גם בתקופה הקרובה. בסדר? כמה זה תקופה הקרובה? לא יודע להגיד. שנים, עשרות שנים, מאות שנים, לא יודע. עד בו משיח צדק, לא יודע להגיד עד מתי, אבל כרגע אנחנו רואים שבאופק הקרוב, ההיסטורי שאנחנו נמצאים בו, אתם נמצאים בו, הילדים שלכם אולי עדיין יהיו בו, זה ההקשר הזה של חנוכה. תרבות, מלחמת התרבות. מה זה תרבות יהודית ומה לא? שאלות. בסדר? טוב, אז סיימנו להיום. שיהיה חנוכה שמח לכולם. מי שרוצה להישאר אחר כך לעוד שיח פתוח,